ברשות מורה ורבותיי. כפי שכבר דיברנו, אני רק מזכיר, לא לשכוח, אנחנו כבר בשליש האחרון של חודש מרחשוון. ואמרנו כל חודש ללמוד כרך אחד של חזון עובדיה על שבת. אז כרך ראשון צריך כבר לגמור אותו. כדאי להזדרז, וצריך גם כל פעם ללמוד עוד קצת, כי יש לנו שישה כרכים על שבת. והשנה זה לא שנה מעוברת, אז יש רק חמישה חודשים שחורף. אז חייבים לעשות כל השישה בתוך חמישה חודשים. זאת אומרת, כל פעם לגמור כרך, כל חודש כרך אחד, ועוד חמישית מהכרך השישי. צריך להשתדל כדי שגם נספיק לחזור עליהם. טוב שאדם לומד וחוזר. אמנם משם למטה אריכות גדולה, לא כל אחד יכול, אבל מדי פעם לעיין, זה ער שם לפי היכולת. אבל למעלה שזה הלכות פסוקות, זה דבר השווה לכל נפש. כל אחד יכול להבין את זה. ומתוך השינון הזה, אדם לומד הלכות שבת. מתוך השינון הזה, אדם לומד הלכות שבת, לדעת אותה. הלכה למעשה, מה שאין אפשרות אחרת כבר. אם אדם לומד בשולחן ערוך, עם טור ובית יוסף, הם ישנברו לה, כמובן יש עוד ועוד ועוד, אז אדם יכול ללמוד כמה שנים, ללכות שבת, וגם כן לא יהיה בידו עדיין סולת ברורה, נקייה. אבל בחזון עובדיה, זה לא במקום טור, ולא במקום שולחן ערוך, ולא במקום ישנברו רכה, אבל זה לימוד מיוחד כדי להיות בקי בהלכה למעשה. זה דבר בפני עצמו. אנחנו ברשות מורה ורבותיי, ברשות הרבנים, שליטה, אנחנו נתחיל את הלימוד שלנו הקבוע בעמוד י"ז בתומר דבורה. הרי אלו שמונה מידות טובות. הרב דיבר על כל החלקי הראש, על העיניים, על האוזניים, על המצח, על הפה, הכל הכל, כדי להסביר לנו איך להתדמות למידותיו של הקדוש ברוך. עכשיו אמר, הרי אלו שמונה מידות טובות, וכולן תחת דגל הענווה, כי הענווה היא הכתר של כל המידות הטוב. אין למעלה ממנה. ענווה היא, כמו שאומרו עצמו הרמ"ק, היא נמצאת בקוצו של יוד של הוויה. אז זה ממש הכתר העליון. הכן אומר פה שכל המידות הטובות הם תחת דגל הענווה, שכולן למעלה בכתר באיברים העליונים. כל המידות האלה בכתר. והיא בראש ראשו של הכתר, זהו קוצו של יוד. כי יוד של הוויה זה הכתר. אבל קוצו של יוד זה הראשה דכל ראשין. ובעת שירצה האדם להתקרב למעלה, להידמות אליו, לפתוח מקורותיו אל התחתונים. כשאדם רוצה להידמות אליו, לפתוח מקורותיו אל התחתונים, צריך שישתלם בשני פרקים אלו. צריך האדם להשתלם וישלים עצמו בשני הפרקים הללו. אמנם ידענו שאי אפשר להתנהג. באלו המידות תמיד. זה לא דברים בעלמה. אי אפשר, אומר, ידענו שאי אפשר להתנהג תמיד בתמידות
במעלות כאלה גבוהות. אדם הוא אדם. אמנם ידענו שאי אפשר להתנהג באלוהים תמים, פני שיש מידות אחרות שהאדם צריך להשתלם בה. האדם יש לו רמה חברים, יש לו שסע גידים, יש לו תשיו עצמות, עצמות, 616 עצמות, 716 עצמות. אבל האם אדם יכול לחלק, לומר מספיק לו האיברים האלה, או שהוא מסתפק בגידים האלה? אם חלילה וחס עבר אחד או גיד אחד, כל הגוף סובל. אם יש בו יותר, כל הגוף בסכנה. שאם יסתם אחד מהם ופתח אחד מהם, אי אפשר להתקיים. אי אפשר להתקיים. אז אותו דבר במידות של האדם. יש הרבה מידות. אם נבוא לספור אותם כחול הים. אבל אדם לא יכול להגיד, אני מספיק לי להיות במידה, יבחר לו כמה מידות, יגיד בזה אני אהיה טוב. הוא לא יהיה טוב. צריך להיות שלם במידות. אלא מה? כשאדם משתלם, משלים, עובד על איזה מידה, זה ההשתלמות הזאת, העבודה הזאת, משלימה אותו גם בשאר המידות. אם הוא עומד בזה, מצאתי ברבנו יונה, רק מצאתי את זה ברמב״ם בפירוש. רבנו יונה אומר את זה בפרקי אבות, שאמר להם רבן יוחאי מזכאי לתמידיו, איזו היא דרך ישרה שיעבור לו האדם. אחד אומר עין טובה, אחד אומר לב טוב, אחד אומר חבר טוב, כל אחד אומר משהו. שואל רבנו יונה, יחי מידה אחת, עין טובה, מה עם כל התרג מצוות, מה עם כל המידות? או נגיד לב טוב, האם הוא יכול, הלב הטוב זה מספיק? צריך עוד המון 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 עבוד. אומר רבנו יונה, באמת כך, צריך עבודה על כל המידות. אבל להיות ואדם קשה לו, להשתלם בכל המידות פעם אחת, אז אמרו לו, איזו היא דרך ישרה שיעבור לו אדם, שהוא יחפש איזה מידה לדבוק בה, ומתוך שהוא דבוק באותה מידה, אז אומר, מאותה מידה, מאותה נקודה, בסוף הוא ימצא עצמו שלם בכל המידות. אם הוא עובד על השלמות, לוקח לב טוב, ועובד שיהיה לו לב טוב. תמיד זה לב טוב. במה יהיה לו לב טוב? עם חבריו, לב טוב עם אשתו, לב טוב עם בניו, לב טוב עם הקדוש ברוך הוא. לב טוב. לאט לאט הוא מצא עצמו שהוא משתלם עם הלב טוב הזה, מביא אותו לשלמות. זה נקודה אחת, לב. אבל זה השלמות בנקודה הזאת, בהכרח משלים אותו בכל, אם לא עוד לא עשה לב. אותו דבר עין טובה, אותו דבר. אז בחק ראיתי גם הרמב״ם אומר את זה אותו. זה דגדולי הראשונים, הרמב״ם, רבינו יונה אומרים. הוא הרב אומר, נכון שאדם לא יכול להיות תמיד שהלב שלו, שהעיניים יראו רק טוב, ויעירו, ואוזניים ישמעו רק טוב, והפה ידבר, ותמיד ישמח, ותמיד ישמח חיירים, כמו שלמדנו כולנו. אי אפשר תמיד, כי יש הרבה מידות. וכל זמן שלא משתלם בשאר, גם פה לא ישלם. אבל מה, כשהוא עובד על המידות האלה, לאט לאט הוא זוכה ומגיע לשלמות בכל מכל כל. אחת מהנה לא נעדרה. בסוף הוא משתלם בכל העניין. והן מהגבורות התחתונות כאשר נבהר. אבל יש ימים ידועים שהן הגבורות פועלות.
ואין בני אדם צריכים עליהם, לפי שהכתר שולט בהם. יש ימים שהכתר שולט, יש אורות יותר גדולים של חסדים ושל רחמים, ואז המידות של הגבורות שמתגברים באדם ומושכים אותו לצדדים לא נכונים, הם נרדמים קצת. ואז באותם ימים, זה ההזדמנות שלו לשם. אנחנו יודעים, כל אחד, אין יום כמו חברו. יש יום שאדם קם והוא יותר שמח. ויש יום שאדם קם והוא כבר עצוב. יש יום שאדם קם והוא זריז. מתחיל כל דבר בזריזות. ויש יום שאדם קם, ובקושי יכול להתהלך על רגליו. אחת למעלה ושלמטה, והולך ככה, מכאן לכאן. ויש במצב רוח, גם בתפילה למשל. אדם בא יתפלל כל יום. וכי התפילה של היום, כמו התפילה של אתמול, או כמו של מחר, אלא מה? אם אדם מתגבר יום יום ומשתדל, לאט לאט הוא מגיע לדרגה שהתפילה שלו נעשית, אבל תמיד יש זמנים, זה מה שאומר. כשהכתר שולט בהם, או שעות שהכתר מתבקש, אז צריך שישתמש בכל אלי המידות שזכן. אמנם שאר המידות עם היות שהם צורך עבודה בשעתן, אין עת עתה להשתמש בהם, פני שאור הכתר מבטלה. לא תמיד, זה כאן מדבר דברים עמוקים, לא רק דברים של היגיון, אלא גם מדבר על השליטה שיש למשל שפע, השפעה, שיש לאדם מהעולמות העליונים. הרי אנחנו, מבחינת סולם, מוצב ארצה, אבל הראש שלנו, כל יהודי ראשו מגיע שם. ומה שאנחנו עושים כאן, זה לא נשאר כאן. והנה סולם מוצא ארצה, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. עולים כדי להעלות את הדברים הטובים, הלימוד, החסדים, כל מה שעושה טוב. גם הדברים הלא טובים עולים. זה מלאכים, אלה מלאכים טובים, אלה מלאכים רעים. כולם עולים. למה עולים? להביא את המעשים שלנו לפני הקדוש ברוך. ויורדים בו, אחר יורדים, למה יורדים? מביאים שפע מהשם אל האדם, מהעולמות העליונים אל התחתונים. ומה מביאים לו? לפי מה ששלח. כפי מה שהוא שלח, שלח דברים טובים, קבל דברים טובים. אם החלילה עשה עבירות, שם יצילם. צריך תמיד להשתדל ולחשוב. אדם, השם צילך, על יד ימינך, כמו צלם, אתה הולך בשמש, יש צל, אתה מרים את היד, גם הצל מרים את היד. אתה מוריד, הצל מוריד. אתה מגלגל את היד שלך בכיוון אחד, גם הוא, אתה תראה אותו דבר. או במראה, השם צילך, השם מתנהג אליך כמו שאתה מתנהג. זהו השם צילך. אתה עושה דברים טובים, אתה משיג דברים טובים. חלילה עושה דברים רעים, שם יצילנו. כמה צריך להתפלל שלא נגיע לזה. אין עת עתה להשתמש בהם פני שאור הכתר מתן, וכך הוא לא ישתמש באותן המידות הקשות, כגון שבת שהעולם מתמתק בסוד עונג ואין דנים משבת. עכשיו בשבת. אסור לבית דין לשבת לדון בשבת. למה? כי שבת זה לא זמן של דינים. קראתה לשבת עונג. אז דינים מתמתקים, והעולמות עולים. אנחנו למעלה, אז אין דינים, על כן לא ישום בית דין. באותו יום, אדם יכול להשיג השגות גבוהות. אם אדם מנצל את השבת, שיהיה בנחת, שלא יכעס, ולא יהיה דיבורים, ולא יאבד אותו לבטלה, ולא יהיה כל השבת בשינה, אלא ישן מעט, ויוכל כפי שהתורה מצווה. אבל גם ילמד, זה מה שאומר אור החיים, על זכור את יום השבת,
לקדשו. שמור את יום השבת לקדשו. לא די שאתה זוכר כי ששת ימים מתחזק באמונה. ולא די שאתה שומר שמור את יום השבת ואתה נמנע מעבירות. צריך לקדשו. במה מקדשים אותו? בתפילה, בתורה, במידות, ויכולים לקנות מידות. הישיבה סביב השולחן עם אשתו ובניו, אם הוא יתנהג ויתבונן איך להטיב להם, לא יתבונן איך להטיב לעצמו, איך יענך את עצמו, להיה כל מאווייו וכל מבטו איך להטיב עם אשתו, איך להטיב עם בניו, איך לדאוג שכולם יהיו שמחים, ואם רואה אחד מהם קצת עצוב, לא יגיד לו מה יש לך, לא, אין יחותו, אבל לאט לאט בחוכמה יגיד לו איזה דבר טוב שמצחם בעיניו, יגיד לו תגיד לנו זה חידוש, אולי שמעת, וככה, והוא דואג שכולם יהיו. אז הדברים האלה מלמדים אותו, הוא נותן להם, הוא דואג להם, אבל הוא קונה את עולמו, הוא קונה את המידות הטובות, כעיקר האדם שהוא עיניך לנוכח יביטו, תמיד יסתכל לנוכח, יסתכל איך לעזור לזה, איך להועיל לזה, איך לחזק את זה, איך לשמח את זה, זהו לנוכח. אנחנו טועים שאנחנו יותר מדי דואגים רק לעצמנו. אדם שיותר מדי דואג עצמו, חשוב עצמו, בסוף הוא נופל גם במראה שחורה, מתחיל לדאוג, הראש כואב לו, אוי ואבוי, אולי האוזן כואב לו, היד, למה? כי הוא כל הזמן חושב על עצמו. אבל כשהוא חושב איך להיטיב, הוא שוכח את עצמו, והוא חי טוב מאוד, אף אחד לא מפריע לו, שוכח את עצמו. צריך לשכוח אדם את עצמו, ייתן, להתבונן איך לזה, איך נעזור לזה, ויאריך ימים בטוב ובנעימים. כגון שבת, שהעולם מתמתק בסוד עונג, ואין דנים בשבת, אז השתמש מידות אלו כולן כדי לפתוח המקורות העליונים. שאילו יכוון מכוונתו אל אורות הכתר בתפילותיו, הוא יפעל בפעולותיו, בהפך, איך יפתח מקור הכתר. הוא רוצה להגיע לכתר, לקבל את כל השפע הגדול. בסדר? תנו לו. אבל אם הוא עושה עבירות, אם הוא לא לומד תורה, אם הוא לא מקדש את השבת, קל וחומר חלילה, חלילה, אם הוא לא שומר את השבת, אוי ואבוי, איך יקבל? אומר, העולמות עולים, נו, ואתה, איפה אתה נשאר מחוץ לעולמות? צריך גם אדם להתעלות, ואז הוא זוכה לכל האור והשפע. למה אסור המלאכה בשבת? תל מלאכות, 39, זה אבות מלאכות. כמה תולדות יש? המון. כולם חייבים עליהם מיתה. אחר כך שסוין דרבן. למה? מפני שבשבת, זה דבר פלא. זה כמו ששאר בי, עזר, רבי שמעון. למה אסור לחמץ בפסח? כל השנה עיקר המזון, זה הלחם. בפסח אסור למה? מה עשה? הוא הסביר לו על פי הסוד, עד שהוא הבין, והיה לו כל כך שמחה, עד שאמר, אז למה אוכלים לחם כל השנה? אז פה העבודה היא מצווה. המלאכה יש בה תיקונים. כל מלאכה שאדם עושה יש בה תיקונים. ברוך אתה. שהכל נהיה מדברו. כל מצווה, כל מלאכה שאדם עושה, יש בה תיקונים. אז בשבת, אותה מלאכה שהיא משמעת תיקון, חייבים עליה מיטה? למה? מפני שבשבת יש טל אורות, והם מתקנים את התיקונים, לא צריך מלאכה. ואם אדם הולך עושה מלאכה, אז הוא כופר בתורה כולה. כל המחלת זה שבת, כאילו הוא כפר בכל התורה. למה? כי אם הוא מאמין בשם, הוא משה עבדו, הוא מאמין בתורה, אין, כל מה שעושים מלאכה, יתקן את העולם. שבת לא צריך. שבת היא נתקנת
מהאורות העליונים שהקדוש ברוך הוא משפיע, והם מאירים את כל המלאכות. הנה יום טוב, האורות שלו פחותים מהשבת, אין להם כוח כמו אורות השבת. על כן התורה אמרה, אך אשר יעשה לכל נפש הוא לבד ויעשה. מלאכת אוכל נפש מותר, כי אין בכוח האורות של יום טוב לתקן הכל. אז התורה אמרה, את המלאכות האלה אתם תעשו, כדי שלא יתבטל התיקון שלהם. אבל שאר המלאכות נעשים מאור יום טוב. שבת שאורו גדול מאוד יותר, הרבה יותר מיום טוב, כל המלאכות נעשים מהתיקונים של האורות העליונים. הכן עשו. אז כשאדם שומר על כל המלאכות, אבל גם מקדש את השבת, כי הלא בסופו של דבר, למה השם עשר מלאכה? למה, אמרנו כי יש אורות. למה השם נתן האורות האלה? השם אמר בשבת, אני פותר אתכם מהעבודה. אני עושה את כל התיקונים. טוב? אז מה אנחנו עושים? כדי שנהיה פנויים בשבת. זה מה שאמרו רבותינו בגמרא. לא ניתנו שבתות ומועדים טובים לישראל, אלא כדי לעסוק בתורה. אז אם אדם גם בשבת לא יעסוק בתורה, או יעסוק כמו שהוא עוסק בחול, זה לא מספיק. שבת על אחת כמה וכמה טובה כפולה ומכופלת. להוסיף תורה. כל אחד בדרגה שלו. יש אחד שיכול לשבת לעיין בתורה, בסוגיות, בהלכות, עד רבה. יש אחד שיכול ללמוד חומש ולהבין אותו עם קצת מפרשים, עד רבה. אחד יכול ללמוד משניות, אחד יכול ללמוד אפילו תהילים, קרא, ולא יתבטל מתו. והרי הדברים קל וחומר. אם הספירות העליונות מגיבורות הדינים הקדושים והכעס, הקדוש ברוך הוא לא ישר הכתר בהם. ואפילו הספירות העליונים, כשיש דברים רעים, השכינה לא שורשה. אם האדם יגביר הכעס החיצוני, אפילו יהיה לשם שמיים, כל שכן שלא ישרה הכתר באורו עליו. אפילו באורות העליונים, בספירות, אם יש שם הכעס, אם יש שם הפגם, שם לא משרה שכינה. על וחומר, על דברים שלנו, אנחנו, צריך להיזהר שיהיה אדם נקי, כדי שתשרה עליו שכינה. אם אדם לא נקי, חס ושלום, שכינה בורחת ממנו. ומה גם שהוא בא לעוררו על המידות העליונות, והן אומרות כמה עזות פנים יש בו. אין אור הכתר מתגלה בנו, ונדיננו הקדוש והטהור. אם הוא יש לו עזות פנים, רחמנא ליצלן, והוא לא מתבייש מהקדוש ברוך הוא, ולא שם ליבו על תורתו, קדוש ברוך הוא מתרחק ממנו, רחמנא ליצלן. והוא רוצה לגלותו מלא כעס ופעולות מגונות חיצונות, שם רוצה לגלות, אבל הוא רואה בו כעס ופעולות לא טובות. שזה צריך האדם, לא די לו בשמירת המצוות, צריך מידות טובות. והמידות הם הבית היוצר לכל המצוות, לכל הלימוד. אפילו תורה, אמרו רבותינו, דרך ארץ קדמה לתורה. דהיינו צריך הקדמה, שתהיה התורה יכולה להתקיים כראוי. אז מקדימים דרך ארץ, זה המידות הטובות. אם אדם עם מידות רעות, גם תורתו לא שלמה, פגומה וחסרה, רחמנא ליצלן. המידות הטובות הם נותנים לאדם כלים שיוכל להחזיק תורה כראוי, שיוכל להתפלל כראוי. הדברים האלה, הבה תליא, אי אפשר, המידות הם היסודות. כמו שבניין לא יכול לעמוד אם לא תשים לו יסודות טובים, כך האדם, אם אין לו מידות, זה היסודות.
ועל זה עומד הבניין של עבודת השם, אם זה לימוד תורה ואם זה קיום מצוות, הכל עומד על היסודות האלה. וכמו שבבניינים, כמה שהיסוד עמוק יותר וחזק יותר, אתה יכול להגביע את הבניין יותר. בא אחד אומר למהנדס, אני רוצה להקים פה בניין, תגיד לי כמה יסודות. אומר לו, לפני שאני אגיד לך כמה יסודות, איזה בניין אתה מקים? כמה קומות? אומר לו, מה אכפת לך כמה קומות? זה מאכפת. אם זה 4 קומות, מספיק יסודות כאלה. אם זה 20 קומות, צריך על אחד כמה יסודות שירימו. ואם זה יותר, צריך עוד. הרי שהיסודות הם לא דבר שווה לכולם. לפי גודל הבניין צריך חוזק היסוד. ככה אדם, במידות הם היסודות של התורה, הם היסודות של התפילה, הם היסודות של עבודת השם. וככל שאדם רוצה לעלות ולהגביע את מעלותיו ואת מידותיו, צריך להעמיק ולחזק את היסודות שלו, שהם המידות שלו. זה היסודות האמיתיים, המידות. כל מה שאדם בעל מעלה, אם יש לו מידות רעות, כל מעלותיו לא עומדות, לא מתקיימות, בסוף מפסיד הכל. היסודות שהם המידות, הם שמעמידים את הכל בידו. הם הכלי המחזיק ברכה ביד האדם. ולכך צריך האדם בימים טובים בשבתות וביום הכיפורים ובשעת התפילה ושעות עסק התורה שאינן שעות הגבורות אלא שעות גילוי הרצון העליון לכונן דעותיו במידות האלו כולה. שבת זה לא שעה של גבורות, זה זמן של רחמים. ביום טוב, ביום כיפורים, כולל זמנים של חסדים גדולים שהשם מריק עלינו בתללי ברכות שלא השתבח שם. אותו דבר, הוא ממשל שעוסק בתורה פה, הוא רומז מה שכתוב בזוהר. בזוהר כתוב שתלמיד חכם כל ימיו שבת. איך כל ימיו שבת? אין יום ראשון, אין יום שני, מה זה כל ימיו? כי הוא עוסק בתורה. כשאדם עוסק בתורה, והוא שקוע בה, ודבוק בשם, זה שבת. זהו שבת, שזה תמיד חכם, שכל עסקו, תורתו, אמנותו, כל ימיו שבת. זהו שבת, כי אז הוא מתעלה, ומעלה גם את כל העניינים שלו למעלה, וזוכה לקבל אורות העליונים, אז זה שבת. אני חוזר על הלשון שערב. לכך, צריך האדם בימים טובים, בשבתות וביום הכיפורים ובשעת התפילה ושעות עסק התורה, ומשווה את זה אפילו בחול, זה דומה ליום השבת וליום טוב, שעות עסק התורה. אז מה עושים? שאינם שעות הגבורות אלא שעות של גילוי הרצון העליון לכונן דעותיו במידות האלו כולה. ושאר שעות השתמש במידות הנשארות לעבודת השם. כמו בשבתות ובזמן העסק התורה, יכונן, אז הוא יתחיל להתבונן איך לחזק את המידות. כמו שאמרנו, אפילו בשולחן האוכל, אדם אם הוא יתבונן וייתן לאחרים, הוא מחזק את המידות הטובות. אדם בא לתפילה, תפילה יושבים 40, 100, 200 איש, כמה שיש. יש אדם שבכל דבר מפריע לו, כל דבר צועק, כל דבר, אז הוא לומד לדאוג רק לעצמו, רק מה שטוב לו, מה שהוא אוהב, זה לא לומד מידות טובות. אבל אם הוא
אדרבה, נותן עין טובה לכל אחד, ושמח עם כל אחד, ומשתתף עם כולם, בעינו הטובה, בליבו הטוב, אז הוא לומד לתת לאחר. זה מביא אותו למידות טובות, זה עיקר המידות הטוב. זה אחד היסודות הגדולים, לחשוב על אחרים, על טובתם של אחרים. ולוותר על עצמו כדי לתת גם בעניין הכבוד. לא ידרוש כבוד לעצמו. כי א', זה לא משתלם. אם הוא דורש כבוד לעצמו, אז הוא רודף אחר הכבוד. הכבוד בורח ממנו. הוא נשאר והכבוד הולך אצל אחרים. ב', אם הוא, זה העובדה שהוא דורש כבוד לעצמו. הוא מקלקל את המידות שלו. כי אז הוא דואג רק לעצמו ומזלזל. מרוב שהוא רוצה שהכבוד יהיה שלו, אז הוא לא רוצה שיהיה מישהו אחר מכובד. אז הוא מזלזל. אז הוא מתחבד לפעמים בקלון חברו על זה, אמרו אין לו חלק או לא. ולפעמים מגיע לדרגה של שטות שמצילנו. אותו דבר בכל התאוות. אם אדם רודף אחריהם, הם מוציאים אותו מן העולם. חינאה והטבע והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. זה כוחם, הם כוחם גדול לאדם, מאבד את העולם הזה ואת העולם הבא. חמנה ניצח. על כן צריך האדם תמיד, דווקא בימים הטובים, לחשוב איך להיות תמיד טוב לאחרים, איך להיטיב עם אחרים. היות ומדברים על שבת, צריכים עכשיו תחילת החורף עדיין. הימים באופן טבעי התקצרו. השכיעה במוקדם והצד הכוכב. וגם התוכנית של הממשלות עושים מורידים גם הם בנוסף גם הוא. ופעם אחת השבת נכנסת. הייתה בשעה מסוימת עכשיו. היום נהיה קטן מצומצם. אבל אדם לא התכעס על זה. יש לנו כנגד זה ליל שבת ענק. אדם יכול לאכול ולשתות ולשיר שירי שבת ולישון ולקום ותקום בעוד לילה. ועוד הלילה גם. וילמד ויתענג על לימודו. וכמו שאמר החתם סופר בהקדמה שלו, שאדם שעומד בעוד לילה ולומד תורה עם כוס קפה, אומר, שום הנאה לא יכולה להיות שווה לזה. כל אלה שמחפשים הנאות, זה לא שווה כנגד. זה הנאה הכי גדולה. אבל יש עוד דבר. יש הרבה אנשים שמתוך דוחק הפרנסה, הולכים לקנות, למשל פירות, זאת מצווה גדולה. פירות וכל מה שיש בשוק. אבל הם רוצים קצת בזול, שיוכלו לקנות בשפע. אז מתי בזול? אם ילך ביום רביעי, המחירים כמו אש. אם ילך ביום חמישי בבוקר, עדיין. יש שהולכים עם חמישי בערב. אבל יש חריפים יותר, הולכים ביום חמישי, שעה שתיים. ואז הכל בזול, הכל יורד. כי מה שלא ימכרו אותו שעה ביום שישי. לא אמרתי אם הלכו חמישי. יום שישי בשעה שתיים, מה שלא ימכרו אז, מה יעשה בו? ישאיר אותו עד יום ראשון, כבר יהיה כמוש וכחוש, ולא יהיה לו לא תואר ולא אדר. מי יקנה ממנו? צריך לזרוק אותו. אז הוא מוריד. לפעמים פתמה לחצאין כשרה. פעמים לשליש, הרביעה, האדם הזו, אבל מה קורה? זה גורם רעה גדולה. בעלי השוק, הם רוצים למכור, גם הם רוצים להרביעה. רואים אנשים באים, איך הוא יסגור? מסכן, רוצה לסגור? אבל אומר, עכשיו כל הסחורה הזאת שנשארה, נזרוק אותה. ואנשים עומדים. אז הוא אומר, עוד מעט, עוד מעט. הרבה פעמים באים לידי חילול שם. אם הוא יצא בשלוש, יש סיכוי שיגיע בארבע, ארבע ורבע, ארבע ועשרה. אבל אם יצא אחרי שלוש, עם הפקקים שיש
בכל אתר ואתר. בפרט אם הוא גר, צריך לצאת מהעיר. כמעט ברור שיהיה לו חילול שם. שילמה לנו, נגרום לו אנחנו. אז מתוך שאנחנו רוצים לקנות קצת בזול, ילך בבוקר מוקדם, או ביום חמישי, במקום לקנות 5 קילו, יקנה קילו 1 או 2, מה שהכרחי. ולא יגרום חילול שבת. דיברנו עם החנוונים כולם, כמה שאפשר, ברוך השם, יש התחזקות כל פעם, על ידי שמשתבל הניסיון שאנחנו, אנחנו הקונים, מעמידים אותם הוא קשה. צריך להשתדל בזה כולנו, שלא נעמיד אותם בניסיון, וגם אנחנו נרוויח, ברוך השם. כאן בפרשה נאמר, יוקחנה מעט מים, רחצו רגליכם ויקחפת לחם, וסעדו לבכם. ומהר אברהם האוהלה, אל שרה ויומר, מהרי של עושיים, חמח סולת, לושי ועשי עוגות. ולבקר רץ אברהם, ויקח מן בקר אחרתו, ויתן ואמר לעשו, ויקח חמאה וחלף, כולם שואלים, מה קרה אברהם, הנה, בקר רחבתו, 3 לשונות, וחמאה וחלב, ועוגות, מה הולך כאן? חלב ובשר. אז יש פלפולים על זה בדרך הלימוד. אבל פה באמת היה לנו בעיה פה בעיר, אבל זה בכל עיר ועיר ובכל מקום. בזמנו סידרו ברבנות הראשית, שבכך היה כבר מרן החידה אומר, שככה היו עושים, שאומר בארץ הצבי ובטורקיה היו עושים בורקס, הבורקס הזה סודו מטורקיה, מהארצות האלה של הבא, בטורקיה ודומה לו. אז הוא אומר, יש שני סוגים, אחד עושים בו מגבינה, ויש אחד עושים בו תפוחי אדמה או ביצים או שאר הרכות. יש עושים פטריות, יש עושים חצילים, כל אחד וה... אז איך אנשים ידעו שלא יתבלבלו? אז היו עושים סימן. בזמנו סידרנו שיהיה כל הבורקס של הגבינה משולש, וכל הבורקס של התפוחי אדמה מרובע. כל אחד רואה מרובע, יודע זה פרווה. רואה משולש והחלב, אז לא טועים. חוץ מזה, רוב העוגיות היו פרווה. יש דברים שהיו בעצם כולם פרווה. כמו הרוג הלך, תמיד היו פרווה. כמו יש כאלה עוגיות כמו משקפיים, לא יודע איך קוראים להם. גם הם תמיד היו פרווה. ועוד כהן אחר, ואלה של החלב היו ידועים. כשהתחלתי להסתובב פה זה כמה שנים. ראיתי עולם הפוך. אי אפשר, אפילו מצאנו רחמנא ליצלן, מצאנו כמה קונדיטוריות שעושים חלות עם חמאה לשבת. וכי בשבת אוכלים רק תפוחי אדמה, לא אוכלים בשר, לא אוכלים עוף, אוכלים אותו עם חלה, עם חמאה. הוא מסכן, לא ידע. עושה חלות עם חמאה כי הוא רוצה לעשות דברים ברמה גבוהה. ובאמת מקבלת גם מחיר טוב. אני זוכר כשמצאנו והבינו את האיש, אמר הוא לא מוכן לוותר, הכל אצלו חמאה, אין מרגרינה. בסוף הזמנתי אותו וראיתי לו מה שכתוב שוחרו. זה גמרה בפסחים, למד א', גמרה מהברייתא שאסור ללוש בצק עם חלב. ואם לש, אפילו לא אוכל אותו עם בשר. כל הבצק הזה, כל הלחם הזה עשו. זה גמרא, וזה רמב״ם, וזה שולחן ערוך ויורדעה. אין מחלוקת. אותו דבר, אם עשה לחם עם בשר, אסור. ואם עשה, כולו אסור, אסור אפילו לבד. נכון שהסיבה למעשרו, שמא יאכל אותו עם חלב, או חלב עם בשר. אבל גם ככה לבד עשו. רק אומרת הגמרא, אם עשה כעין טורה,
כמו עין של שור. יש שם שני פירושים. רשי אומר שהוא קטן. עשה הוגי לחמים קטנים שאפשר לאכול אותם בבת אחת. בזה לא גזרו, הוא לא עושה הרבה קצת. והריף והרמב״ם אומרים, מה זה כעין תורה, שיש להם צורה משונה. שכל מי שרואה יודע, זה חלבי. זה הכוונה. להלכה יש הרבה דעות. להלכה אנחנו פוסקים כמו שתי הדברים. או שהם קטנים שנאכלים בבת אחת, צריך להיות ממש קטנים. או שיש להם צורה, כמו שאמרנו, משולש, שיהיה צורה שכולם ידעו. ואז התחלתי לבקש מהקונדיטוריות. זה כבר כמה שנים אני נאבק פה בירושלים על הדבר הזה כדי להציל. יש הרבה שאמרו לי, מה אתה עושה? על מה אתה מלחם? זה שום דבר. יש אפילו שדיברו על זה בזלזול, כאילו אני שותה שאני עושה. אבל אמרתי להם, תראו, דרך משל, דבר פשוט. ראיתי בעצמי, הייתי פעם בתחנה המרכזית, שם גם חנויות. הייתי חייל רץ כדי להשיג את האוטובוס, תוך כדי ריצה, הוא לקח מהחנות שקית עם כמה עוגיות, זה שקל, שילם ככה מהר ורץ. מה הכוונה שלו? יש לו נסיעה ארוכה, מפה לחיפה, מפה לבאר שבע, הוא רוצה לטעום משהו, או שעוד לא הספיק לאכול, או שאכל ורוצה ל... יש אנשים אוהבים. עכשיו תארו לכם שאצל אמא שלו נתנה לו סעודה בשרית, ואכל בשר, ועכשיו הוא רוצה קצת דברי מתיקה לכינוח. הוא לא מעלה בדעתו, הרוגע לחי לכולם ידעו, זה פרווה. אלה הרבה הרבה סוגים. אפילו עד כדי כך חלות. ועוד מצאתי שיש קונדיטוריות שעשו בורקס של תפוחי אדמה מרובה וישבו חמא. ממש מעשה שטן. כאילו השטן... אז יש התווכחו בהלכה אם זה נקרא אסור. מרן אומר בירי דעה בסימן פתק. חוד בשר וחלב. אומר מרן עליו השלום, שאם אדם אכל תפשיל של בשר, אין בו בשר, רק תפשיל של בשר, אין בו בשר. אומר, זה אפשר להקל שלאכול אחריו גבינה. הרמה אומר, שאם אכל תפשיל בשר, כאילו אכל בשר ממש, כך לשם. אז לכאורה, יכולים לבוא להגיד למרם אותה, אז נתחיל לכתוע כל העוגה, זה לספרדים וזה לאשכנזים. וכי יש לנו שתי עוגות בכל ירושלים, יש לנו מיליונים ומיליארדים. כמה נכתוב? ואיך אפשר? אנחנו נותנים עכשיו רק לספרדים או רק לאשכנזים? אז זה יגרום בלבול נורא. חייבים כל דבר להתחשב. אם לספרדים אסור, גם לאשכנזים. אלא אם כן יש דברים מיוחדים שכולם יודעים. אז צריכים להתחשב. דבר שני, מרן החידה וגם הפרי חדש לפניו על הבשור. הם אומרים שגם הספרדים נוהגים להחמיר, לא כמו שכתב מרן בשוחר. בזה גם הספרדים נוהגים להחמיר כמו הרמה, שאם אדם אכל בתבשיל של בשר, אז אסור לו לאכול אחריו גבינה. ויתרה מזו, מרן עצמו, באורח חיים, לא בשביל בירודה, כתב, בירודה כתב את ההלכה. באורח חיים מרן בבית יוסף כותב שהמנהג גם אצל הספרדים שמחשיבים תפשיל של בשר כמו בשר. וצריך 6 שעות, ככה הוא כזה מפורט. אז מי יכול להכיר? דברים כאלה. כל זה פה זה עוד יותר. כל זה תפשיל, כאן זה לא תפשיל. כאן אדם אכל בשר בביתו.
אז זה בשר, הבשר עודנו בין שיניהם. הרמב״ם הרי קודם, אמנם הרשב"א אומר שהטעם שצריך 6 שעות, כי הטעם של הבשר עוד נמצא. אבל הרמב״ם מה אומר? הבשר עוד בין השיניים נשאר תמיד, ועל כן, עד 6 שעות זה לא מתבטל. הרי שעות כבר בטל. אז אם הוא אכל בשר בבית, עכשיו לוקח עוגה שישבע חמאה, והם לא עושים קצת חמאה. הם עושים הרבה, כי למה עושים את החמאה? שאדם ירגיש את הטעם שלהם, ויריח אותה. ואכן ככה דבר. ואוכל את העוגה הזאת עם החמאה, והבשר בשינה. זה כבר לא תבשיל של בשר, זה הרבה יותר חם. צריכים להיזהר. יתרה מזו עוד מצאנו כמה דברים שאנשים לא מעלים את זה. מצאנו למשל, אני ביקשתי מקום, ברוך השם, היום הייתי בכמה מסעדות, ברוך השם, יש הרבה מהם ששמעו וכבר תקנו, ויש מקומות שעדיין אנחנו נלחמים ונאבקים איתם, אבל רובם ברוך השם. אמרתי להם שיעשו למשל בצ'יפס, בצ'יפסר זה נקרא, זה שמתגנים בו, היום יש תיגון כזה, אמרתי שיעשו אחד בשרי ואחד פרווה. ואם מתגנים דגים, צריך להיות אחד לבד, שיל הדגים, ואחד בשביל צ'יפס תפוח אדמה, וחצילים, ואחד בשביל שניצלים ושאר בשרים. מצאתי אפילו בכמה קיוסקים שמוכרים פלאפל, שהם עושים גם שניצל. ובאותו שמן מתגנים גם את הכדורים של הפלאפל. עכשיו אדם בא ואוכל פלאפל. פעמים אין לו, לא היה לו זמן, שולח את בנו, את ביתו, תביא לנו כמה מנות פלאפל או חצם. ואם אוכלים, ותוך כדי כך לוקח נס קפה, כדורים האלה הם בשר. הם תגנו אותם בשמן שתגנו בהם שניצל. אז זה בשר, והוא שותה את זה עם חלב. זה לא כבר אחרי או לפני. גם אחרי זה יסור גמור. ועוד כמה מכשולות. אני ביקשתי גם באולמות וגם במלונות שתפוחי אדמה, צ'יפס וגם האורז תמיד יהיה פרווה. אמרו לי למה? מה אכפת לך? הכל אצלנו בשרי. יש הרבה אנשים שבאים לחתונה או לבר מצווה ולא רוצים לאכול בשר. יש אנשים לא אוהבים בשר. או קשה עליהם בלילה לאכול בשר. ויש אנשים שבשביל לא להפסיד את הנס קפה שלהם, מבטרים הכל לבשר. יש משוגעים גם כאלה. לכל דבר יש. אז מה לעשות? אז הוא אומר, אני לא רוצה בשר, מה אני רוצה? צ'יפס. אבל אם הצ'יפס הזה תגנו אותו בתוך השמן שהשניצל, אז מה הרווחנו? אוכל צ'יפס, הוא אכל בשר. ואם האורז הזה בישלו אותו במרק של בשר, אז הוא אוכל בשר. אז ברוך השם רובם שומעים, ועדיין יש. בזמנו הזמנתי גם את מחלקת הקשרות של הרבנות כדי לעשות זה בכל הארץ. לא עלה בידי, אבל פה אנחנו, ברוך השם, הולכים ומחזקים כמה שם שגם בעוגיות. משל עכשיו כסלב מגיע. עושים סופגניות. בזמן האחרון עושים הרבה עם חלב. כלים מכלים שונים. יש שעושים רק ריבת חלב, ויש שעושים ממש גבינה, ויש שעושים אפילו צבעים. הרבה התלבטנו, כדעת מה לעשות. יש דברים שהם ניכרים. יש דברים שבהתחלה אמרתי, נעשה פס של גבינה. בסוף מצאנו דגלונים קטנים, כתוב בהם חלבי. זה לא עולה הרבה שטויות. ברוך השם רובם הסכים. אחר כך גם הבדץ של העדה החרדית למדו מאיתנו. גם הם עכשיו עושים את הדגלונים האלה על החלבי, תבוא עליהם ברכה. רק שנלמד אחד מהשני בדברים טובים. עד רבה. כל זה שאל אותי פעם, יש לנו למשל אפילו אין בהם חלב. אני גם אומר להם שיעשו שני תנורים ושני סוגי תבניות. תבניות של פרווה לבד, תבניות של חלב. את
תנור של פרווה לבד, תנור של חלבי. יש מקומות שקשה להם, אבל רובה דרובה כבר תוקן ברוך השם. אז שאל אותי אברך אחד, אחד המפקחים של הכשרות שלנו. אמר לי, מה אכפת לנו אם זה אותו תנור ואותה התבנית? הרי נת ברנת דהתרה נותן טעם, בר נותן טעם, דהתרה, אם למשל אדם יבשל אורז בסיר בשרי ויוציא אותו, יכול לאכול אותו עם חלב. מה אכפת לך? אז הסברתי לו. דבר ראשון, זה לפי מרן. אני פסקתי שאפילו לך תחילה. אלי על זה מהלך ארוך עם מרן רבי שלום משש גאון עוזנו. עליו השלום. 4-5 פסקים מכאן לכאן. היה בינינו. אבל בכל אופן, יש דעות שחולקים. והרמה אוסר, שוב, איך נתיר לכולם. בית, גם מרן שהתיר, זה כשהיה, כאומר פירוש, כדרה רחוצה, שלא היה שם חלב בעין, לא היה שם גבינה בעין. אבל אלה התבניות, אני הלכתי ועמדתי הרבה זמן בקונדיטוריות, וראיתי שופך את הגבינות ושם את הפרווה. ועדיין, שירה ברכה, כמו שיריים של האדמור, שמה שיריים של הגבינה, פעם יותר, פעם פחות, ושם עליהם, אז זה מרן מתיר, חס ושלום. מרן איתי אם רחצו וניקו מירו, חייבים לעשות. ולמה תגיד, יש כאלה פעם, חשבו שאפשר להכשיר את התבניות. זה שטות, אי אפשר להכשיר. כי בשביל להכשיר תבנית, בין אם זה מחלב לבשר, בין אם בשר לחלב, ובין אם זה לפסח, אי אפשר. כי להכשיר תבנית, זה בלע ישירות, זה לא בישול, זה לא על ידי מים, זה בולע ישר מהבצק, שהוא חמץ, או מהגבינה, או מהבשר. זה לא יוצא רק על ידי ליבון חמור. מה זה ליבון? שיהיו ניצוצות ניתזים ממנו. א', אם נעשים אותו עד כך, לא יישאר תבנית. ב', היום הכלים, אין ניצוצות. אין. כל הכלים של היום זה סוגי מתכות חזקים כנראה, או לא חזקים. אין היום ניצוצות, כמעט אין. רק אם תביא איזה רתכת, ותתחיל לרתך, אז אתה רואה ניצוצות. הולכים, ניצוצים נקבצים. אבל באש הרגילה, אין דבר כזה, אז אי אפשר להכשיר. אמנם יש מקרים רחוקים שאמרתי, מגיע ל-350, זה עוד עניין. בזמן האחרון, ראיתי עכשיו גם פרסום בעיתון של כפר חב"ד, זה העיתון היחיד שנכנס, ראיתי בקראי. אז הוא אומר שפרסמים איזה, יש, כמו לא פלסטיק, זה נקרא, סיליקון. כמו דף של פלסטיק, אבל זה מסיליקון, בשביל האינדוקציה. אומרים, אם שמים את זה, מותר. אני כבר הסברתי לו לראש המכון הטכנולוגי של היום. הוא הבן של הרב, עליו שם שהיה הרב אלפרי. הוא הבן צה. הוא אומר לו, אם עושים את זה, זה כמו מקלי. אני הרבה ראיתי חתמו על זה. ואני יודעתי, זה דברים בטלים. זה מה שאמרו, מה שהם טועים בזה. כתוב שאם נגעו שני סירים, אחד יש בו בשר, אחד יש בו חלב, והסירים, הסירים הם עבים, חזקים, זה לא עובר מכלי לכלי בלי רוטב. אם יש רוטב בחוץ, זה יכול לעבור. אם אין רוטב בחוץ, לא עובר. אז זה סירים, אבל אם אדם יעשה הנייר כסף הזה למשל. זה כלום, זה יכול לעבור הכל בעצמו. גם הסיליקון הזה. הסיליקון הזה הוא כלום. גם כן, זה כלום, זה כמו נייר, קצת יותר עבה. זה לא מתכת שלא יעביר. ודאי יכול לעבור. על כן, לא לסמוך על הדברים האלה. וגם העניין של נת בנת, זה א', יש אומרים שגם בדעת מרן, דעת רבי שלום משש,
שגם בדעת מרן אסור לחתן. מי יתיר לנו? אני אומנם פסקתי, אני הקטן, שמותר לך תחילה במרן רב עובדיה, הסכים על ידי. יש הכל מסודר, יש אברך אחד עשה מזה ספר, מהתשובות של הרב משש ושל. אבל סוף סוף יש דעות אחרות. ב' יש דעת רמה. ג' גם למרן, רק שהסיר נקי בדי. כשעובדים מקונדיטור יושבים לנקות. עובדים, אין להם זמן לה. על כן צריך להיזהר. אם רוצים הרבה צריך שידעו, ואני תמיד אמרתי שהציבור הוא עוזר הרבה לרבן. כשאדם בא לאכול באיזה מקום או לקנות, ישאל איפה המשגיח. אפילו אם אין לו מה לעשות. בעל הבית, אנשים מתעניינים משגיח, צריך משגיח. ואם הוא רואה שגם הוא שואל אותו, תגיד לי בבקשה. מאיפה הבשר הזה? מאיפה העוף הזה? האם אתה מחילה מכבודך? אתה היית כשפתחו? ראית שזה העוף? ושמת לב שלא היה משהו אחר? כמה שאלות? 4, 5. גם המשגיח מקבל אימה וחיזוק. בעל הבית רואה שהעסק רציני. ובאמת מכל זה יוצא. אנשים הולכים, אבונות הרבים. הולכים היום נהיית המודה, הולכים ליבן, הולכים למרוקו, אוכלים נבלות. כולי עלמה, בלי ספק. אני לא יודע איך מעלים את דעתם. מלונות, פה. אם אני אקח אתכם לראות המלונות, למשל, כל המערך של פסח, זה ים, ים גדול. ועם כל זאת, וכל חדש, ומחליפים, ועובדים שבוע שלם, אי אפשר לתאר כמה עובדים מביא. ואנחנו עדיין לא שקטים, ועובדים, ועובדים שם. ללכת למלון של גויים, שמעולם לא יבוא קשר. ועומדים שם, מביאים איזה חזן, או איזה אוקיי, שמעולם לא יודע מה זה הכשר. והוא מכשיר להם. שטויות, אבל, ומאיפה מביאים את הבשר? וכמה, ואנחנו עושים חתונות של מאות ואנשים. מאיפה בא כל זה? אין שם מי שישחט כל זה, אין שם מי שיכשר כל זה. אין. היה פעם אברך אחד מצרפת ששאל אותי לפני כמה שנים. סכן השעה הייתה תחוקה לו ואמרו לו שיבוא ליוון וישלמו לו את הנסיעה ויבוא עם משפחתו כל הפסח. אמר זה לא יהיה לו הוצאה, אין לו מצב קשה. אמרתי לו ישמר לך, אתה הולך לאכול חמץ וטריפות ונבלות ואתה הולך על גבך יאכלו כולם. אמר לי כבר הבטחתי. מסכן בכה בבדמעות שבסוף הלך. כנראה לא יודע. אחר כך מסכן עד היום. עברו כמה שנים עוד בוחר. איך הלך? כי אחרי שהיה שם ראה שהוא גם לא ידע מה לעשות. מאיפה הוא ידע? מאיפה למה? אז על כן צריכים להיזהר. וחפת לחם. חמאה. אם יבואו מלאכים לאכול בסדר. תן להם גם חמאה וגם עוגיות. פרווה ועוגיות. בפלאפל של שניצל, תן, למלאכים, בין כך לא יוכלו, ישרפו אותו בעב על פיהם, בסדר, אין שום בעיה. אבל, על כן צריך, רבותיי, להיות זהירים, והלכות, אפילו שאדם נראה לו לפעמים, אפשר ככה, כשמתבוננים ומתעמקים, כתבתי על כמה תשובות, כדי להאיר את העיניים שלנו, שנבין ונזהר. מי שברך אבותינו, אנחנו מקדימים מי שברך כדי שיחול גם על השומעים. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, ושלמה, יברך את כל הקהל הקדוש הזה ואת כל השומעים, כל ברמה וכל המקומות. מלכה דעלמא יברך ידכון, ויאריך ימיכם בטוב, וירפא רפואה שלמה לכל תחלואיכם, ויתמיד בריאותכם, ויסיח פרנסתכם. תזכו לגדל ביניכם ונותיכם לתורה ומצוות ולחופה ולמעשים טובים. אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים. מברך אתכם כאשר דיבר לכם. ובא לציון גואל ונאמר רבי חנניה בן עקשיא. תודה רבה.
יש שיר למעלות, סע עיניי להרים, מאין יבוא עזרי. עושה שמיים וארץ, אל ייתן למוט רגליך עליהם. הנה לא ינום ולא ישן שומרת. אדוני שומרך, אדוני צילך. יומם השם ישקה כברך בליל. שמורך מכל רע, שמור את נשם. ומחרת אדם, שיר המעלות לדוד, לולי אדוני. קום עלינו אדם הזה חיים בלעון וחרת. אזי המים שתבו נחלה עבר הנשם. זדונים ברוך אדוני שלא נחלה. הפח נשבר ואחרים לדעשם. לעולם אדוני דברך ניצב בשם. לעולם אדוני דברך ניצב. לעולם אדוני דברך לעולם אדוני דברך שמיים לעולם אדוני לעולם אדוני דברך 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 לעולם אדוני יהי רצון פניך אדוני רחם על הילדה רבקה בת אסתר רחם על בי יצחק בן ימנה נערפן וגם בי משה בן תמר נערפן אלו וגם יצחק בן גם סמי בן יהודי דורה גם על מורנו ורבנו רבי שמעון בעדני בן חביב נערפן אלו וגם על בידיהו בן מרים ומשה בן שושנה ועל שמואל בן דינה על שמעון בן עיסא על חן בן שרה זוהר נינה פרלה וג'וליה ועל דבורה ויקטור בן רות שלום בן תמר על איילה אבנר בן תמר עליו דיון תמר שמואל, דורית בת שושנה, פייגה צופורה בת הדסה, משה חיים הרב רפאל חומני שושנה חנה מהירי הנת הרב ליהו צנפה משולמית הרב מרדכי בן רבקה שטרנברג רונית בת מרצה נרפנלי הבריאים השם יתמיד בריאות שלא יחלו לעולם שברחבותינו הוא יברך את כל חיילי צבא הגן הישראל כל החיילים והשוטרים כל אנשי הביטחון כל הקהל וכל היהודים, כל עם ישראל זכות השם הקדוש הקדוש ברוך הוא יאבד וישמיד כל הקמים עלינו לרע. יפר עצתם, יפרקן מחשבותם, ידבר שונאינו תחתינו, ויתן כוח ועוז וחי לכל עם ישראל, לכל חי לישראל. ויצילם ויצילנו מכל חולי ומחלה, כל פחד ובעלה, מכל מחבל וחבלה,
ומכשול את הקלה וכל העולם להציל, ויצילנו מן החרב ומן השבי ומן הביזה ומן עדות אדמה ותאונות דרכים, כל מיני מלאים אישים. הושיע את עמך וברך את נחלתך, ועשה ברך את אורלי בת עמך. יברך את רבי חיים בן זהרה, את רבי יעקב בן זהרה, נא רפנה להם, והם בן זהרה, ועלייה בת שמחה, דוד חי בן שר, שושנה בת יונה, כל השמות שאתם, ונשמע ונתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות, מארבע כנפות הארץ, ונאמר אמן.